שלום, שמי אילן כנר. אני הממציא והיזם של מדבקות קיר נישה, תלת ממד, ושל החיפויים הדקורטיביים לדלתות כניסה. אני עוסק מזה 30 שנה בפיתוח ועיצוב וייצור של מוצרי צריכה חכמים. מה שאני אוהב בעבודה שלי זה את העובדה שהמוצרים שאנחנו מפתחים, הם חוסכים הרבה כסף לאנשים ומקלים עליהם את החיים. המוצרים שלנו יוצרים אשליה אופטית כל כך מושלמת עד שאנשים ניגשים ממש לדלתות או לנישות ורוצים למשש אותם ולראות אם זה באמת אמיתי. חשוב לציין שדבר ראשון, המוצרים שלנו חוסכים אלפי שקלים. דבר נוסף, רמת השירות שלנו היא מהגבוהות בארץ. איכות המוצרים שלנו היא ללא תחרות. אנחנו גם מעניקים תעודת אחריות ואחריות מלאה למוצרים שלנו. המוצרים כולם מיוצרים בארץ ונארזים במפעלים המעסיקים אנשים בעלי צרכים מיוחדים. וכאשר מדובר בחיפוי לדלת, אז אנו גם משפצים את הדלת לפני ההתקנה ומחליפים את כל האביזרים. אז אם נמאס לכם מהדלת שלכם, או שבא לכם להתחדש עם דלת מעוצבת, בלי להחליף את הדלת ובלי לשלם אלפי שקלים, אנחנו הפתרון שלכם. ועכשיו למבצע. אם קניתם סט מדבקות נישה, תוכלו לקבל את הסט השני ב-50% הנחה. ואם שיפצתם את הדלת משני הצדדים, תקבלו סט מדבקות נישה בשווי 140 שקל מתנה. אוקיי, אז בואו נחזיר עכשיו את הספר לספרייה. אוי, מה קורה פה? הופ, זה טפט שניתן להסרה מבלי לגרום נזק לקיר.